מי יכול להפוך להיות אלוהים? הרי אני זה לא אלוהים. תשובה, אם במהותך היית נפרד לגמרי במהותו של אלוהים, אין שום אפשרות שתהיה אלוהים. אבל אתה לא 100% רק לא אלוהים. נכון שכרגע ביום יום 100% ממך מתבטא אני לא אלוהים. 100% ממך מתבטא נפרדות. אבל בתוכך בפנים יש גם פוטנציאל של אחדות. לכן אם ניקח אותך ונערבב אותך עם שכל של אחדות, או עם שכל אחר של שכל אחר, אז אולי זה יגרום לאחדות שבתוכך להתעורר החוצה ולתפוס את הפיקוד, לדוגמה. הבנתם? רגע, שנייה. בדוגמה של הצדיק. שנייה, אני רוצה להמשיך. עכשיו, אם יושב פרשן בטלוויזיה, ולוקח דלי אפור ודלי שחור ואומר, אתם רואים, אם נערבב, לא יצא לנו מזה יותר לבן, החשיבה הזאת משקפת את החשיבה אצל האדם שאומר, תקשיב, אני רק שחור. איך אתה אומר לי שאם אני אקרא את הספר הזה וזה, אולי אני אהפוך להיות אלוהים? איך אתה אומר כזה דבר? תשובה, נכון, אבל זה שאתה רואה רק שחור בדלי, זה לא אומר שהוא רק שחור, זה אומר שאתה רואה לו רק שחור, אבל יכול להיות שלמטה יש גם לבן. בחמאס יש גם פוטנציאל לעשות אותך שלום. בתוכך יש פוטנציאל להיות אלוהים. ולכן אם נעורר אותך בצורה של אחרת, יכול להיות שהכוח הטוב שבך, יכול להיות שמשהו במאזן הכוחות ישתנה, ואז אולי באמת יהיה רק אחדות. ואולי אז הנפרדות תהיה היא למטה. אולי האחדות תהיה הדומיננטית, והנפרדות תהיה למטה דווקא. יכול להיות הפוך. ראיתם? אבל המחשבה שאומרת החמאס הוא כולו שחור, היא מבטאת את אותם אנשים שאומרים, או את האדם שאומר לעצמו, אני בטוח לא אצליח להיות אלוהים, אני רק בן אדם, השכל שלי רק חושב בצורה הגיונית, אני לא יכול להפוך. מה? מבחינתו הוא רואה מלחמה, ודרך אגב, אלה שאומרים, החמאס הוא רק שחור, הם באמת מבחינתם, רואים את האופציה היחידה, כי מלחמה. זה באמת האופציה היחידה, אין להם אופציה של שלום. כי אם הוא רק שחור, אין עם מי לדבר, אז נגמר, אין לשחור נלחם. מה הבנתם? תגידי. את לא הבנת? וכמובן שמי שלא הבין, שיגיד שלא הבין, נסביר עוד פעם. אני שינית לי את הרעיון, ואחר כך אני אגיד מה קשה לי. שינית? כן. תעצור, שנייה. תעצור. אני לא שיניתי, אני אמרתי את האמת. הוא קודם אמר שזה רק שחור. וזה נראה הגיוני. ברור ששיניתי את זה. אבל כי יש אנשים שכלפי חוץ נראה להם שהחמאס הוא חמאס. אבל הוא עד כה ביטא את רצונו להיות חמאס. אבל בתוכו כבן אדם, ברור שהוא רוצה, אין לו מה, יש לו אינטרס, תריב איתך, גם הוא יש לו את האינטרסים שלו. שנייה, את. לגירות או לרדה הספקת? לא, תסבירי, תברי על זה את. אוקיי, אז מה שאמרנו, שהחמאס כביכול ייצג את הרע המוחלט. נכון. הפתח ייצג את החצי טוב, חצי רע עד היום. אבל שכחנו להזכיר שהפתח... ואם זה באמת היה ככה, אז באמת אין שום אפשרות. אם זה רע מוחלט, אז אין מה לעשות. אז אין שום אפשרות שעושה לך שלום, כי הוא במהותו רע מוחלט. ואז בכלל לא היינו גם בהתלבטות, כי היינו יודעים שהוא רע מוחלט, היינו מתנהגים כלפיו. ולמה יש התלבטות? יש התלבטות מכיוון... לא רק כלפיו, גם היינו מתנהגים כלפי הכוח הטוב והרע שמתערבב איתו. כן. אז למה בכל זאת אנחנו מתלבטים? אולי הם יכול להיות רע מוחלט. נכון, אז למה בכל זאת אנחנו מתלבטים? עכשיו מה שקורה, שהפתח כחצי טוב, חצי רע, נהיה איתנו מדעים לסדר שלום גלויים. לעומת זאת, החמאס עד כה נהיה לנו מגעים סודיים או... גם אם הוא לא נהל, אבל כפוטנציאל הוא יכול לנהל. כפוטנציאל הוא נתם... גם אם הוא לא נהל. אל תתלי את זה בנהל. כפוטנציאל הוא יכול לנהל, לא חושב שאתה... לא, אני אמרתי כי ברמה העובדתית זה קרה, אבל לא בגלל זה הטיעון נכון. הטיעון נכון גם אם הוא לא נהל. אוקיי, ועכשיו מה שקרה, היא גורם חיצוני שהשפיע על האינטרסים של החמאס לחבור לפתח. ומכיוון שהוא עכשיו חובר לפתח, יוצא שהצד שעד הכה היה חבוי ולא דומיננטי, יכול לצאת לגלוי, כי עד כה הוא נראה לנו רק כרע, שולט על טוב. מה החידוש שהתחדש? מה התחדד? שהטוב כבר היה קיים שם. כי אם באמת החמאס היה רק רע, אז לא הייתה התלבטות בכלל. אבל הוא לא רק רע. אם החיים היו רק רעים, אז ברור שאין לך שום סיכון. אבל בתוך רק נפרדות, זאת אומרת, הנה, רק נפרדות, שולחן, קיר, יש שם גם אחדות מאחורה. אם כך, מלך התחיל, הוא היה אפור. אבל איך אתה יכול לקבל דן אחת? אם כך, זו שאלה אחרת. לא, רגע, שנייה, עצור.
תעצור, תעצור. עצמת לב, מה שאת אמרת, זה מה שהוא שאל, הוא אמר, רגע, אבל אם זה ככה מלכתחילה, זה רק אפור, אז הוא אמר, לא, אבל למה אתה אומר שיש גם לבן, למה אנחנו רואים רק שחור? מאיפה מביאים מהנחת יסוד שיש שם לבן, שאתה רואה רק שחור במשך מאה בזמן? אתה שואל שאלה נכונה, חבל על הזמן, עכשיו תקשיב שנייה. מה הוא אומר? על מה הוא מדבר עכשיו? הוא אומר, רגע, אבל אני מהרגע שאני זוכר את עצמי קיים, אני זוכר שחוויתי שזה אני וזה לא אני. איך אתה פתאום אומר לי שאני יכול לחוות שהכל אחד? המאה מתי שאני זוכר את עצמי, 100% מהזמן, אני אומר, זה אני, זה לא אני. אני תמיד חווה נפרדות. עד כדי כך שהוא עוד יסיף ויגיד, לא רק ש100% מהזמן אני חווה נפרדות, אלא שאני אפילו לא יכול לדמיין אחדות. לא רק שאני רק, לא שאני רק 100% מהזמן חווה נפרדות, אלא אני אפילו לא חווה אופציה, אני אפילו לא יכול לחשוב על אופציה שאני זה אני ולא אני בזמנית. לא יכול אפילו לחשוב על זה. מסקנה, נגזר דיני לנצח להיות בנפרדות. אלא מה? כשאתה מגדיל ראש, אתה מסתכל פנימה אותי, ואתה אומר, לא. אבל מה זה הוא ש100% רוצה להשמיד אותי? הוא בן אדם. יש לו גם אינטרסים, יש לו גם שיקולים, יש לו גם רצונות. זה לא שמחויב המציאות. זה לא מחויב המציאות שהוא ירצה להשמיד אותי. זה מחויב המציאות שהוא ירצה להשמיד אותי, או אפשרי מציאות? אפשרי מציאות. אז אולי עכשיו האופציה שהוא, לא ירצה, שהוא רוצה לעשות איתי שלום, אולי היא תתבטא. זה לא מחויב המציאות שאני תפוס את המציאות בשכל שלי כפי מה שאני תופס אותו עד כה. זה רק אפשרי המציאות. זה שהשכל שלי אומר ככה זה נכון, אבל זה רק אפשרי המציאות. יכול להיות שאני אתפוס למציאות אחרת. אז אני רוצה לשאול אותך בהמשך לשאלה הזאת. כן. החמאס עד עכשיו היה נראה לנו כשחור, ואתה אומר שהיה בתוכו פוטנציאל. הוא לא נראה כשחור, הוא ביטא את השחור שלו. הוא ביטא את השחור כן. שלו. ואתה אומר שהיה בתוכו כל הזמן פוטנציאל. נכון. עכשיו, הרי אם מישהו בתוך החמאס היה חושב מחשבות לכיוון הסכם שלום, כן. אז הוא היה נהיה פתח, הוא לא היה נשאר חמאס. לא, אולי הוא רוצה ולא נעים לו מהחברה. מה את יודעת? אתה אומר שיש לו אינטרסים נוספים על פני המלחמה בישראל, זה מה שאתה אומר. נכון. מלכתחילה, נכון. כמעט שיש לו אינטרסים, אז מלכתחילה הוא לא רק שחור. זה מה שאני אמרתי. אז אני אומרת. נכון, אני מסכים איתך. אבל הוא, בהתחלה במשל, אמר, לא, שחור ואפור. אנחנו דיברנו שיחה חופשית כללית, ופתאום בא מישהו ואמר, זה כמו לערבב שחור עם אפור. זאת אומרת שהוא מגדיר את החמאס כשחור. כמוחלט. רק שחור. אז אם זה רק שחור, אז לא יכול להיות שיצא מזה לבן. זה הבעיה בהגבלה. אתה הבנת? כן. תסביר. יפה, אהבת? זה הרמודיה של שני רשעים. וככה עובד המרמה בעולם. המרמה הפוליטית וכל המרמות. לוקחים תהליך אחד, מביאים לך משהו שנראה לך שתי טיפות מים דומה, אומרים לך, אתה רואה? כמו שאם תיקח אפור ושחור זה לא יצא לבן, ככה אם יצא שלום לא יצא שלום. אבל זה לא נכון, למרות שזה בדיוק נראה דומה, אבל זה לא אותו דבר, זה כמעט אותו דבר, זה לא אותו דבר, זה אולי הפוך אפילו. כאילו, אתה לוקח שני מספרים, 9999, שם לדור 999, זה נראה אותו דבר, אבל ליד אחד מהם כתוב מינוס. שבין? זה לא אותו דבר. כן. דבר. בקטע של הרשעים וצדיק אחד ושלושה רשעים. נכון. איך יכול שדווקא הצדיק ישפיע ולא הפוך? נכון. כי מה שעכשיו נתפס לי שברשע, גם ברשע יש בשורש אולי יש לו צדיקות. יש לו משהו. למה אולי? למה אולי? אתה לא יודע שבשורש יש הכל? יש משהו מוחלט. אתה לא יודע שבשורש יש הכל? אתה לא יודע שבפוטנציאל יש שתי אפשרויות? בפוטנציאל? יכול להיות מישהו שיש לו פוטנציאל רק להיות רע? פוטנציאל, יש לו שתי אפשרויות. הוא רק מבטא רע, אבל לא יכול להיות שיש לו פוטנציאל רק לרע. נכון? תסביר את זה. בכל, אין דבר שהוא מוחלט. זאת אומרת, דבר שהוא... מחויב. דבר שהוא מחויב, הוא סך הכל כל האפשרויות, אבל זה רק מה שנראה לכאורה. בכל שהוא... הוא רק אפשרות אחת. אפשרות אחת, מכלל אפשרויות שהן מתחת לפני השטח. שהן תמיד קיימות שם. כן. כי אם לא היו קיימות שם, לא בכלל, אם לא היו קיימות אפשרויות בעולם, לא היית מרים, לא היית מוזג מים, היית אומר, לא, אין אפשרות, המים בבקבוק, זה כוסריקה, איך יהיה שינוי? לא, כי יש אפשרות שזה ישתנה. כי הבקבוק הזה יש אפשרות שלא יהיה בו מים, והכוס הזאת יש אפשרות שכן יהיה בו מים. אפשר להחליף את ה... נכון? אבל אין, אבל אני לא רואה, אבל הנה, זה כבר מי השנה עומד פה עם מים, וזה מי השנה עומד בלי מים. איך אתה אומר שאתה יכול לשנות? כי למרות שאתה רואה פה מים, ופה אתה רואה אין מים,
אבל פה יש אפשרות שיהיה בלי, ופה יש אפשרות שיהיה עם. אז אולי, אולי האינטראקציה ביניהם תשנה את איך שזה נראה כלפי חוץ. ראינו? יש בעיה עם המחויב. עצם השינוי, עצם השינוי, עצם זה שאתה עוזזת את הרכיבים, זה כמו נגיד לדוגמה, זה כמו נגיד לדוגמה שאתה לוקח נגיד כדורים שעומדים בצורה מסוימת ואתה זורק כדור אחד פנימה. יכול להיות שפתאום יש לך, אתה יודע, נגיעה אחת לפה, נגיעה אחת לשם, שיהיה לך את כל הצורה. כן, מה אתה אומר? הייתי בעיה עם המחויב, כי כשאנחנו אומרים מחויב, אנחנו באים, אומרים אותו ממקום שהוא לא מחויב. ועל זה אין לי תשובה עכשיו. אתה זה עובד יפה, כן. משהו על הנושא הזה, כי אני אחר כך רוצה להמשיך על מה שהתחלנו קודם, עם האנלוגיה. רציתי להעלות משהו, לשאול, אני מנסה להבין האם זה תהליך דומה במקום הצבעים, בתהליך של ההכנה הקוביות, אוקיי? כן. קמח ומלח, ושמרים. כשדיברנו בהפסקה, אמרנו קמח לפני עצמו אתה לא יכול לאכול, גם במלח וגם בשמרים. יחד עם זה שאתה שם אותם... זה לא נכון. אם אתה שם קמח, מלח ושמרים, גם אותם אתה לא יכול לאכול. אתה יכול לאכול אותם בגלל שנעשו אפייה. כי זה לא אותו קמח, זה לא אותו מלח וזה לא אותו שמרים. קמח הוא שמרים. כן, זה כבר לא אותו דבר. כל משהו, נכון. שנייה, שנייה, שנייה. אני רוצה... רגע, את הבנת. אני לא מנסה, אני יש לנו... בוא נענה, כי אם תקחי סתם קמח, מים ושמרים ותערבבי אותם, את גם את זה את לא יכולה לאכול. מה אתה רוצה להגיד? מה אני יכול לאכול? אבל זה גם קודם יכולת לאכול. עוד משהו, עוד הטעיה. זה קשר לבחירות, שמצפים שביום הבחירות כבר יהיה טוב. ש? מצפים שביום הבחירות כבר יהיה טוב. אוקיי. אנחנו לא רואים שביום הבחירות יהיה טוב. זה תהליכים. אוקיי, מה את רוצית? היה לי יותר קל להבין את כל הסיפור. אם אנחנו מדברים במושג של יש להם לחמאס, יש בעצם ראש תנועה שמייצג אותם. הוא מייצג אותם, הייצוג שלו אומר, להשמיד את... להשמיד. אוקיי. והם היו מסבירים את זה בצורה כזאת ש... זה ראש התנועה שמייצג את ה... את השמיד. את ההשמדה, ובעצם לא מחויב שכלל העם יסכים איתו. כלל החמאס. ואז בעצם אני יכולה באמת להתבונן. לא, אבל החמאס כחמאס רוצה להשמיד אותך. שיש עוד כוחות נוספים בפנים. החמאס הזה מורכב. דרך אגב, זה גם היה נכון. אחת מהטענות שאמרו, אחת מהטענות שנאמרו, זה אולי עכשיו בבחירות, דווקא החמאס לא ייקח את השלטון. למה הוא לא ייקח את השלטון? כי העם שבחר בו ברצועת עזה כבר למד מהניסיון שלא כדי לבחור בחמאס. זה יכול להיות שעכשיו... זה תהיה הזדמנות עבור הכוח הלבן שהיה מתחת לפני השטח להשתחרר מהחמאס. כי עד עכשיו, זאת אומרת שבתוך האדם יש כוח של אחדות שאין לו במה לאחז להתמרד נגד הנפרדות ששולטת בו. אבל אם תביא לו עוד קצת אחדות מבחוץ, למרות שהיא מעורבת טוב ורע, אולי זה תהיה הזדמנות עבורו להשתחרר מהנפרדות ששולטת בו. כי העם, כבר יש לו ניסיון מר מהחמאס. אז אולי עכשיו הבחירות החדשות, למרות ש-100% שם הצביע, למרות שבסוף החמאס לקח שם את הקופה, למרות שבבחירות שם, כולם הסכימו שהחמאס לקח את הקופה, שהם רבו על זה שם. זה היה ניצחון גורף? לא, זה היה ניצחון גורף? או שגם כבר אז הם וקחו, אם באמת לקח לו לקח. בכל מקרה, הרעיון הוא שאז היו ציפיות מסוימות, מה שהיא בעצם הוסיפה פה, היא אמרה, העם שנמצא ברצועת עזה, לא כולו חמאס. ואם יעשו בחירות חדשות, אז יכול להיות שהדברים ישתנו. יפה. לא. אבל הרגע, סליחה שאני חושה, אבל הרגע ענית לה שזה תהליכים. לא, אני לא עניתי לה, אני אמרתי לא שיש תהליכים. נו, אז חזרנו למאפה. גם במאפה צריך את התהליך. אני לא אמרתי נגד תהליך, רק אמרתי זה לא אותו רק... לא, אבל אם אתה תיקח לבן, אם אתה תיקח אפור ושחור, לא משנה איזה תהליך תהליך, איזה תהליך תעביר את אותו סך כל הכוחות, אלא אם כן תעייד אותם, לא יודע, אבל ליצור להם צבע חדש. מדברת האם החשיבה שרואה את האפייה הזאת היא הספציפית, לעומת התהליכים עם החמאס ופתח, היא אותה ראייה בנפרדות, במשל. בואי נאמר גם לגבי צבעים, אם תיקח אפור ושחור ותעביר אותם תהליך של
אין לי מושג איך קוראים לו, גם מהם יכול לצאת לבן. בסדר? כל דבר אתה בסוף יכול להפוך ללבן. אתה יכול לקחת שחור מוחלט, להעביר אותו תהליך והוא יהיה לבן. כל דבר אתה יכול לעשות. בעיקרון, ברמה הפיזיקלית, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אוקיי. יש דוגמה אצלנו שאריק שרון עלה לשלטון, אז השמאלנים כאילו נבלו, ודווקא הוא עשה התנתקות, כאילו, היה הפוך ממה שהוא כאילו התאחד איתם? הפוך נהיה, כן. לא, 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 כן, כן, חזושי יותר ימני, חזושי יותר ימני, ואז בסוף הוא... שיכולה להחזיר את סיני. כן, לא משנה, עכשיו, אוקיי, אז בואו נחזור עכשיו להתחלה. בסדר? להתחלה. אז יש לנו פה פתח עם חמאס שעושים שלום, ויש לנו את הנושא של את ה... בואו נדבר על זה, בואו נעשה את זה יותר פתוח. אוקיי? קודם כל בואו נדבר על האינטרסים. מה, למה אני אומר בואו נדבר על האינטרסים של החמאס והפתח? לעשות שלום, כי אני אומר, בוא נדבר על מה היה לפני. איזה דברים גרמו לחמאס לרצות להתאחד עם הפתח, או לרצות לנסות להתאחד עם הפתח, ולפתח לרצות להתאחד עם החמאס? איפה זה מקביל אצל האדם בתהליכים שקורים בו, שגורמים לכך שהוא מנסה לעשות שלום בין כוחות שונים בתוכו? נהיה להם חוסר, יש חוסר. יש איזה בעיה. בעיה זה חוסר של משהו. יש להם איזה, לא יודע, יכול להיות פתאום מרגישים שהם מנוגדים, לא יודע, יכול להיות אלף סיבות צער ומעלה. בואו נהיה פרקטיים. מה היה האינטרס של החמאס? בואו נהיה פרקטיים. לפחות האינטרס הפורמלי, מה שאמרו בטלוויזיה, לא שבאמת קרה, אבל מה אמרו? היה טיעון שאומר שהאינטרס של החמאס היה שהם כבר אין להם את היציבות שהייתה להם בסוריה, נגיד, והאינטרס של הפתח היה שהוא מפחד שהוא מאבד את המשמעות שלו, משהו כזה, כי הוא לא מגיע להסכם שלו עם ישראל. יפה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? מה זה בעצם אומר? ששניהם מרגישים חלשים באיזשהו נקודה. שניהם מרגישים איזה חלשים באיזשהו נקודה. ולכן הם רוצים להיות חזקים יותר. הם מהמרים, הם אומרים, אם נתאחד אולי נהיה חזקים יותר. כן, כן. עכשיו, מה זה אומר? בוא ניקח איפה בתוך... הפילוסופיה שם התעררה. לא הפילוסופיה. הפילוסופיה לא התעררה. לא. אולי התעררה. לא, לא, לא. אין, תראה. שחמאס מייצג את הצד הפונדמנטליסטי, את הצד הדתי, אוקיי. עכשיו, כל עוד בשטח יש מישהו שפועל ומעשי לקדם את הפונדמנטליזם הזה, אז מתאים לו. כי הוא מתאים לו את הצד הרוחני של הפונדמנטליזם. בוא רק תחליף לנו את המילים, תגיד דתי וחילוני, אז עוד יפה לדבר. תגיד קיצוני ולא קיצוני. הוא מתאים לו הצד הקיצוני. כי מתאים לו לקדם מחורי הקלעים את הקטע הקיצוני. ולעתיד לבוא שיבוא היום עובד אפילו את ישראל. אז ככל שהלהבה תהיה יותר גדולה, אז יהיה יותר משתלם. כרגע, הגב שלו, שזה סוריה, אין לו גב. אין לו מישהו שמלבט, אוקיי, ו? ועכשיו, הוא לא יכול לבטר. עכשיו, הצד הרוחני, התורני של השיטה, נחלש, אז צריך, אז חייבים לעשות מעשה. ומה זה אומר בנמשל? מה הוא אומר? הוא אומר, למה הוא מדבר על הצד של החמאס? מה היה האינטרס של החמאס להתאחד עם הפתח? כי אחד מהדברים שהכי הניעו את החמאס, לפחות מבחינה פורמלית, זה היה שיש איזה קונספט דתי. שבגללו הם לא מוכנים לעשות שלום ישראל, ומי שחיזק אותו זה היה הסורים. היה שם אנשי דת או מה שזה לא יהיה, למרות שזה היה בערך, אבל בוא נגיד נזרום על הכיוון הזה. הוא אומר, הם איבדו את החיזוק. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהכוח הרע שבתוך האדם הוא רוצה לעשות שלום עם הטוב, מאבד כלשהו, כי... צריך להיות מעשים. צריך להראות שהוא עושה משהו. אם הוא לא יכול לעשות, בגלל שיש לו איזה שגה... למה הוא צריך להיות עצור? למה הוא צריך להראות שהוא עושה משהו? הוא יכול לא לעשות. כי כשאתה עושה, אז אתה... אז מה אם הם שינו? אולי זה... לא, הם שם תקועים. שני הם תקועים. אז תמתין? לא. אולי זה רגע נפייה. אם אתה תקוע, זה אומר שאתה חייב לבזבז כסף? יכול להיות שצריך לחסוך עוד יותר. אתה לא יודע. אז זה מוכיח פה על מנהיגות. מנהיגות עושה. שנייה, שזה, שתסתכלו משהו מעניין. יכול להיות שכולם ידפקו מזה, יכול להיות שהחמאס ידפק מזה, הפתח, הכל ידפקו מזה. קחו לדוגמה, בואו נדבר שנייה נגיד על הפתח. הפתח הרגיש כיפאון מדיני וזה, אז הוא אומר, אני עכשיו רוצה להתאחד עם החמאס.
עכשיו תסתכלו משהו מעניין. אחד מהשיקולים שמדינת ישראל אמרה, אנחנו לא רוצים לעשות הסכם שלום עם הפתח, זה בגלל ש... עם הפתח, זה בגלל שאנחנו לא רוצים לעשות הסכם שלום עם חצי עם. הם אומרים, תראה, אם הם היו ישות אחת, אתה יכול לדבר עם ישות אחת, אבל מה, אנחנו נעשה הסכם שלום עם הפתח, ומחר החמאס יכבוש ויגיד, ביטלנו? יפה. עכשיו, אז מה הפתח אומר? הוא אומר, אין בעיה, אז אני אתאחד עם החמאס, בוא תדבר איתי. אבל בצד שני יכול להיות שזה ידפוק לו את הכל. יכול להיות שהפתח יהיה דומיננט, החמאס יהיה דומיננט. נכון, עכשיו שנייה. עכשיו, מה זה אומר לגבי כל בן אדם ובן אדם? כל בן אדם ובן אדם לפעמים מרגיש כגאון. אז לפעמים הוא מחליט לעשות איזה פעולה. הוא אומר, טוב, אם אני מרגיש מקובע, בוא נעשה איזה פעולה. אבל הרבה פעמים הפעולה הזאת מובילה אותך בכלל לתוצאות ההפוכות. נגיד, בן אדם עסק, מרגיש כיפור מחשבתי, אומר, טוב, בוא עכשיו נשקיע כסף. הרבה פעמים ההשקעה הכספית הזאת מדרדרת אותך עוד יותר. נכון. עכשיו רגע, אז מה זה אומר? אז מה המוסר השכל מכך? שכל שינוי לא חייב להיות לטובה. המוסר השכל מכך שגם לא לעשות כלום זה טוב. זה לא רק מה שאתה חייב לעשות משהו, גם לעצור ולחכות לתת לנשום, זה גם זה, כי לא תמיד השינוי שאתה הולך לעשות יהיו לטובתך. נכון, כי מבחינת החמאס יכול להיות שעוד מחרתיים מגלה שסוריה מאוד התחזקה, הוא קיבל את כל הכוח שלו בחזרה, וכל ההסכם שלו היה מיותר מבחינתו. גם זה יכול להיות. עכשיו הוא לא יוכל לחזור בו. כמו שקרה עם מצרים. רגע, נכון, מה קרה עם מצרים? עשינו שלום עם המצרים, אבל לא עשינו עם כל העם המצרים. לא, כי עשית הסכם עם מישהו שלא מייצג את העם המצרים. לא, והיום לא יכול להיות שאני אדבר. שאלה ניתנו להם לנוח, אבל אי אפשר. שאלה ניתנו להם לנוח, התורכים שלהם. דבר. אבל מה זה מייצג? רגע, אבל מה זה מייצג אצל ה... לא, אבל אני רוצה שכל אחד ואחד ייקח לעצמו את המוסר השכל, שזה שאתה לא יודע מה לעשות, זה לא אומר שאתה חייב לעשות משהו. הרבה פעמים, אין לו מצב רוח, אין לו מצב רוח בין אדם, אבל עושה משהו מרגיש יותר חייב. לא, שנייה, שנייה. זה שאתה לא יודע מה לעשות, בוא נדייק, זה שאתה לא יודע מה לעשות, זה לא אומר שאם תעשה משהו, זה תמיד יהיה לטובתך. זה שאתה לא יודע מה לעשות ואתה עושה משהו, יכול להיות שזה יהיה לטובתך, אבל יכול להיות שזה גם יהיה לרעתך, תזכור גם את זה. אוקיי. רגע, אבל בואו ננסה להבין איפה בתוך האדם עצמו יש, תראו, כי זה לא שהטובים עושים הסכם שלום עם הרעים בגלל אינטרס משותף של הצדדים. אם היה בטלוויזיה עכשיו דיון על הערבים שעושים שלום עם היהודים, היינו אומרים, הטוב והרע רוצים לעשות שלום ביניהם, כל אחד יש לו אינטרס שיהיה להם טוב. אבל זה לא נושא השיחה. נושא השיחה לא היה שהטובים רוצים לעשות שלום עם הרעים. נושא השיחה היה שהרעים רוצים לעשות שלום עם אלה שהם חצי רעים, חצי טובים. נכון? זה מה שהיה. אז איפה כל אחד ואחד בתוכו יש את המקום שבו הכוח הרע שבו רוצה לעשות שלום, או מנסה להתאחד, או מנסה לברר לגבי להתאחד, עם הכוח שהוא חצי טוב, חצי רע. אני חושבת שיש בנו כוח מסוים לפעמים, שקשה לו להודות, כמה הוא רע, או בוא נגיד, מבקש שינוי. אוקיי. מבקש להכניס גורם שלישי, על מנת להקל, לעשות כניסה כזאת יותר חלקה למקום הזה של ה... מה זה אומר? רגע, בואו ננתח, בואו נסתכל. אם אני רואה את זה שני כוחות מנוגדים, או לא... תעצרי שנייה. אתה תוקע אותי, אני לא יודע להחליט פה, להחליט פה, אני באמצע. אני גם לא באמצע, אני לא יודע איפה אני. ברגע שאני מאחל אותם, אז אני אומר, אוקיי, אני אלך לכיוון מסוים. נותן לי כיוון. מוציא אותי מתקיעות. אני מסכים, אבל תתרכז שנייה. בטלוויזיה, זה לא היה הסכם שלום בין הרעים לטובים. אנחנו מסכימים עד כאן?